לכולם, אני בני אינגל, הצטרפו אליי ואליה ואורי לאימון כדוריד במסגרת חבילת הבית של התאחדות הספורט לבתי ספר והפיקוח על החינוך הגופני. האימון מיועד לתלמידים ותלמידות בכיתה ז' ט' ולכל המשתתפים במועדונים הבית ספריים בענף הכדוריד. אתם מוזמנים לצרף אחים, הורים, מוזמנים להצטרף, מקווה שתיהנו, בהצלחה לכולם. חברים וחברות, בואו נתחיל בחלק המכין. בנות, אתן מתחילות בכדרור במקום תוך כדי תנועת רגליים, בכדרור סביב הגוף לכיוון שאתן מחליטות. קדימה. לעבוד עם הרגליים, להשתדל להפריד את המבט שלכם מהכדור, כדרר עם הראש למעלה. לצד שני, לסובב את הכדור לצד שני, לכדרר לצד שני. רגליים זזות, לא עומדות. מבט, מבט לפנים, לא צריכים להסתכל על הכדור, צריכים להסתכל קדימה. יופי, ואתם מתחילים כמה תנועות קדימה ואחורה בכדרור מיד ליד, מתחילות לפנים, תנועה לאחור, כל הזמן מבט לפנים, קדימה. מבט לפנים, מבט לפנים, לא מהר. יופי בנות, מבט, מבט, מבט. יופי, אנחנו במקום, שוב, ריצה במקום, אתם מכדררות סביב הגוף, בין הרגליים, עוברות ליד השנייה, מאחורי הגב ובין הרגליים, קדימה. תנועה, תנועה, תנועה במקום אבל. תנועה בתנועה, לזוז, יפה, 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 טוב, גם להפריד את המבט מהכדור, להסתכל קדימה, לנסות כמה שיותר. תרגישו את הכדור, אתם לא צריכות להסתכל עליו. יופי בנות, עכשיו בואו נשלב את זה עם צעדי רדיפה. אנחנו מתחילים שמאל, אנחנו מכדררים בשמאל, הגענו כמה צעדים מאחורי הגב בין הרגליים, עברנו ימין, ימינה, מאחורי הגב בין הרגליים. כמו שאמרתי מקודם, גם לשים לב קודם כל שאתם לא מתנגשות, שמרו על מרחב, וגם תמיד לנסות להיות עם מבט לפנים ולא להסתכל על הכדור. תשאו לדרך, היידה. יופי בנות. מבט, מבט לפנים, לכופף קצת ברכיים, צעדי רדיפה נמוכים יותר, יופי. נהדר בנות, כל הכבוד. מבט, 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 אבל כל הזמן עם המבט לפנים. לא נורא, לא נורא, אף כדור, לוקחים בחזרה, ממשיכים, לא קרה שום דבר. מעולה. יופי, עצור, תרגיל הבא. אנחנו מתחילים לכדרר ביד ימין לפנים ומסובבים את יד שמאל לפנים. חוזרים אחורה, מכדררים בימין ומסובבים את יד שמאל לאחור. קדימה, צא לדרך. יופי, עצור, מחליפים יד מכדררת ויד מסובבת, קדימה. מעולה, מבט לפנים, כל הזמן להקפיד על מבט לפנים. מעולה בנות, עצור. עכשיו מחליפים יד מכדררת שוב. הפעם אנחנו רצים קדימה ומסובבים את היד השנייה לאחור. כשרצים אחורה, מסובבים את היד לפנים. קדימה, צא. יופי בנות, מבט, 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 כל הזמן מבט לפנים. מפרידים את המבט מהכדור. עצור, שימי לב, התבלבלת, לא נורא. כשאת רצה אחורה, את מסובבת את היד קדימה והפוך, אוקיי? שימו לב, עכשיו מחליפים את היד המכדררת, קדימה, צא לדרך. מעולה.
יופי, בנות, עצור. סיימנו את החלק המכין לאימון הזה, אפשר לשתות שלוק מים. נעבור לחלק העיקרי של האימון, בנות. אנחנו רוצים להמשיך לעבוד על טיפול בכדור. אנחנו נעבוד עם שני כדורים. לא משנה איזה כדורים יש לכם בבית, זה יכול להיות כדורסל וכדוריד, זה יכול להיות כדורגל וכדוריד. כל כדור הוא מתאים, אפשר לשנות בגדלים, הפוך זה טוב. מה שאנחנו נתמקד עכשיו זה גם לעבוד עם שני כדורים, לכדרר במגוון צורות, אבל גם אנחנו נעבוד על רמת גבהים, לכדרר בגובה, לכדרר נמוך, נעבוד על כל הדברים האלה. מה שחשוב בכל התרגילים, שוב, זה תמיד שאנחנו מכדרים להיות עם המבט לפנים, תמיד לנסות להפריד את המבט מהכדור, כדי יותר ללקט מידע במשחק. אם אנחנו מכדרים עם הראש ברצפה, אנחנו לא יכולים לראות מה הולך קדימה. אז שים לב לנקודה הזאת. דבר שני, לא להתרגש יותר מדי, ליהנות, אפשר לחייך. כל הכבוד, קדימה אנחנו מתחילים כדרור בו זמנית באותו גובה של הכדור, אוקיי? ותוך כדי תנועה במגרש, בשטח, והחלפת כדורים כל פעם ביניכם בהצלבה של ידיים. קדימה, צאו לדרך. לכל הכיוונים. יפה מאוד. יפה, בנות, מבט, מבט למעלה, להמשיך עם המבט, לכדרר עם האצבעות כמו שצריך. נהדר, בנות. עוברים לתרגיל הבא, אנחנו מניחים כדור אחד על הארץ ומתחילים לכדרר ביד ימין, כדור שני ברגל, זזים עם הכדור ברגל. קדימה, צאו לדרך. מבט, מבט, להמשיך, מבט למעלה. להרגיש את הכדורים, גם את הכדור ביד, גם את הכדור ברגל. מבט לפנים, לראות שאתם לא מתנגשות, כל אחת שומרת על המרחב האישי שלה. נהדר, בנות. עוד מבט אורי, עוד מבט למעלה. ליה, גם את. את פחדו, מקסימום יבוא לכדור. נמשיך הלאה, קדימה. נהדר, בנות. יופי, עצור. עוברים לכדרור ביד שמאל, אותו דבר. ממשיכים עם הרגל, הכדרור עכשיו ביד שמאל. קדימה, בנות, צא. לזוז. ועכשיו חופשי, גם בימין, גם בשמאל, לשלב כדרור בימין, לשלב כדרור בשמאל, מבט למעלה, מבט למעלה. יופי, ועצור, שני הכדורים ביד. אנחנו מתחילים, כדרור יד יד, יד יד, זזים במקום, קדימה, אחורה, יד יד, יד יד, קדימה ואחורה. יש, שוב, מה חשוב? מבט קדימה, נהדר. צא. מבט, מבט, אורי, מבט. יפה מאוד, יפה מאוד. שליטה בגובה של הכדרור, בעוצמות בידיים. כדורים תמיד שונים, גם בגודל, גם בנפח שלהם. לשים לב, לשלוט בעוצמה של הכדרור. יד אחת לפעמים צריך יותר חזק, יד שנייה יותר חלש. מבט לפנים, כל הכבוד, בנות. יופי, עצור. ובמקום, אנחנו עוברים בכדור מיד ליד, מעמידה לעמידה שקופה, וממשיכים ועולים. שימו לב, לבסט את העוצמות של הכדרור, את הכוח שאתם משקיעים. קדימה, צא. טוב, בנות, מבט, מבט לפנים. אני אחזור על זה עשרות פעמים, זה מוטיב חוזר. צריך תמיד להסתכל לפנים.
נהדר בנות, עצור. אנחנו חוזרים לתכדרר שני כדורים בו זמנית, רק בצעדי רדיפה הצידה. צעדי רדיפה הצידה מצד אחד לצד שני. יש, קדימה, צא לדרך. נהדר בנות, עצור. חוברים למסירות קצת וכדרור. אנחנו מכדררים ביד ימין כדור, ועם יד שמאל אנחנו מתמסרים עם הכדור השני. אנחנו מתחילים אחת מול השנייה במקום, ואחר כך אנחנו נעשה את זה בתנועה, ומתחילים קודם כל כדרור ביד ימין, מסירה ביד שמאל. טוב בנות, אנחנו משלבים עם הכדרור מיומנות של תפיסה ומסירה. חשוב לכדרר עם מבט לפנים. ככה אפשר לראות שהכדור מגיע ולתפוס אותו. נהדר בנות, עצור, להחליף יד מכדררת ויד מוסרת. נהדר, נהדר בנות, כל הכבוד. תמשיך, מבט, יפה, אתם קולטות טוב את הכדור, שימו לב שלא מחכים לכדור, קולטים אותו, מושיטים יד לקלוט אותו לפנים. נהדר, יופי, חזרנו לכדרר שוב ביד ימין ולמסור בשמאל, אבל הפעם אנחנו בתנועה במגרש. קדימה, לזוז בשטח, לכל הכיוונים, ימינה, שמאלה, רמת קושי עלתה. לא נורא, אף כדור להביא אותו מהר, ממשיכים לתרגל. יופי, ואנחנו שוב מחליפים את הידיים, מכדררים בשמאל, מוסרים בימין, קדימה גם בתנועה. נהדר, נהדר בנות, יופי. עצור. אנחנו ממשיכים לתרגיל הבא. אנחנו משחקים זוג אופרת ותופסת, כאשר מי שמנצחת היא זאת שבורחת, מסתובבת, מגיבה ובורחת, וזאת שהפסידה צריכה לתפוס אותה עד השטח המוגדר, שהוא הפינות שלנו, המסומנות בקונוסים, לשם אתם רצות. צאו לדרך. הנה, בלבול ראשון, ריכוז בנות, היידה, יופי. איפה הכדרור? התחלת בלי כדרור, לשים לב, זה צעדים. אפשר לעשות שלושה צעדים ולהתחיל כדרר, אבל לא ארבעה, חמישה. יפה מאוד. קדימה, תגובה טובה, תגובה טובה, להיות מרוכזות בנות. יפה מאוד. בואי ליה. אנחנו עוברים אותו דבר, אנחנו מכדררות עכשיו במקום ביד ימין, משחקות עם יד שמאל. ועושות סקיפינג במקום, ואותו אתגר, קדימה. סקיפינג, סקיפינג, סקיפינג. יפה. קדימה להחליף יד, עכשיו הכדרור ביד שמאל. נהדר, יפה בנות. אנחנו עובדים עכשיו, מכדררות ביד ימין, מהמידה לישיבה, איך שהגעתם לישיבה ביחד, אתם מתאמות בין עצמכם קשר עין, זה אומר שהמבט שלכם צריכות להיות אחת לשנייה. מכדרות בימין, ישבתם, שיחקתם עם שמאל. מי שניצחה, בורחת. יפה בנות, אותו דבר עם היד השנייה, כדרור ביד שמאל. ביחד, יושבות,
יפה מאוד. כדרור מיד ליד, אותו דבר, מתיישבות, יד חופשייה, מחליטים איזה יד אתם משחקות ויוצאות. יפה. ופעם אחרונה, הווריאציה האחרונה, שכיבת צמיחה אחת מול השנייה, כדרור ביד ימין, משחקות עם יד שמאל, קמות. שכבו. יד שנייה משחקות, אל תשכחו. לא, צריכות לעשות זוג אופרת, אתם שכחתם את זה. יש? מוכנות? איך עושים? כן, קדימה, עשה. טוב, יפה מאוד. לא הבנתם איך אתם מכדררות, הבנתי את הקטע. עכשיו הבנתם? מכדררות, קדימה, צא, יד שנייה, אחת מכדררת ומשחקת. אותה יד מכדררת ומשחקת. אותה יד מכדררת ומשחקת. יפה מאוד, בנות. נהדר. יש? עכשיו, אני אומר, את זוגי, את אי זוגי, אוקיי? אתם גב אל גב, אוקיי? יש? גב אל גב. אם, מי שאמרתי, אם אמרתי זוגי, אוקיי? הזוגי בורח, אוקיי? והאי זוגי תופס. כל אחת זוכרת מה הספר שניים? יש? זוגי! הופ, בלבול ראשון, קדימה. להסתובב, צריך להסתובב ולהגיב ולתפוס. יש? זוגי! טוב, קדימה, יפה מאוד. גב אל גב, להיות מרוכזות. זוגי! טוב מאוד, יפה בנות, קדימה. אי זוגי! היית מוכנה, זה לא פייר, זה אני קלקלתי. אוקיי, אותו דבר, אנחנו יכולים להחליט לבן, שחור, לכל אחד לתת שם, את לבן. עד שחור, בסדר? אותו דבר, כשאני אומר את השם, הוא בורח. שחור! שואר אחר כך יקראו לכם בשמות. לבן! יפה בנות, זהו, זה החלק הראשון. תודה רבה על החלק הראשון, על האימון הראשון, היה כמו שצריך. נהדר, מקווה שנהניתם, תתרגלו בבית.